שימו לב. יו, תכירו את חבר שלי קוראים לו טל. אין לו מושג בכדורגל, זה פשוט סקנדל. הוא רק פעם ב4 שנים רואה את המונדיאל, זורק שטויות כמו איזה יופי, הוא בעט לסל. לא בא לו כדורגל כל שבוע בשנה, זה מיוחד רק עכשיו. מדינה מול מדינה. אז הוא מגיע לסלון ומתיישב פה ליד רקסי וזורק. אולי עכשיו אכיר סוף סוף את לאו מסי. הוא שואל דברים כמו מה קורה אם משהו מפקיע? או שמשחק הולך לפנדלים. למי אתה מצביע? זה כאילו הבחור פשוט חי בבועה. לפני יומיים הוא אמר לי ברזיל טוס פואה. פעמים צועק פאול. שכדור יוצא לחוץ, חושב שטוטו זה הכלב החמוד בארץ חוץ, משוכנע שדני נוימן איזה סוג של גאון. החלוץ שהוא אוהב יואל משה סלומון. זה כדורגל אבל לא יותר מדי כדורגל. הוא לא מבין בכדורגל, הוא רואה רק את המונדיאל. למי יש כוח לראות את זה כל השנה? הוא לא מבין בכדורגל, הוא רואה רק את המונדיאל. זה משנה שברזיל בצבע וארגנטינה בפסים. הוא לא מבין בכדורגל, הוא רואה רק את המונדיאל. יד! זה השוער. חשבתי שהילד יתייאש בתוך יומיים, הוא לא ראה משחק מאז פיפה 2000. התנחל לי פה בבית כל החודש, איזה פאן. ראה את כל השידורים. עכשיו ניגריה מול איראן. הוא לא פספס דקת מונדיאל, ראה אפילו כל המנון, דפק בדיחות כמו סמי חדרה בדרך לצפון. הוא קנה כפפות מטבח ומשחק אותה שוער, מפצח גרעינים עם אצבעות כמו חבר. ועכשיו הוא כבר מכור, לא יודע מה קורה לי. הוא אוכל כתף כמו סוארז, מסתבר כמו בלוטלי. בחנות אחת בקניון הוא שפך מלא דינרו על מדים של ארגנטינה עם השם של קונה גוארו. התמכרות לכדורגל בעיה נפוצה, הוא לא יכול לראות שחקן בלי להחליף איתו חולצה. חשבתי שאולי הבן אדם השתנה עד שאמר אבל שיש מונדיאל רק פעם בשנה. אם ספרד זכו בקודם, למה ברזיל מארחת? הוא לא מבין בכדורגל, רואה רק את המונדיאל. מה הם עושים בין מונדיאלים? הוא לא מבין בכדורגל, הוא רואה רק את המונדיאל. אוי, למה הם בוכים? הוא לא מבין בכדורגל, רואה רק את המונדיאל. ובעד מי אנחנו? פיליפו! באתי שמעתי על מקרה חירום, הוא לא מבין בכדורגל, הוא כזה סתום. אני ישבתי וכתבתי והכנתי לו חידון, אז נראה אותך עונה על זה, טל סולומון. כמה שחקנים, כמה שצריך. עד מתי משחקים, עד מתי שמחשיך. שחקן בנבדל, הוא שחקן מיוחד. איפה מסי משחק? בערוץ 1. רגע, אז אשכרה קוראים לו חרא? הוא לא מבין בכדורגל, רואה רק את המונדיאל. אני אוהב שיש הדחות, זה כמו באח הגדול. הוא לא מבין בכדורגל, הוא רואה רק את המונדיאל. היי, יורד גשם, למה לא מפסיקים? הוא לא מבין בכדורגל, הוא רואה רק את המונדיאל. אני אוהב את ברצלונה, היא עיר ציורית.